תגידו, שאלה אמיתית, ואני רוצה תשובה אמיתית מכם. כמה אחוז מהיום שלכם מוקדש למחשבות שעושות לכם כיף? לעומת, כמה אחוז מהיום שלכם יש לכם מחשבות שמה שנקרא מלחיצות אתכם, מטרידות אתכם ומפחידות אתכם? תשובה אמיתית. זה 50-50, זה 70-30, אני אגיד זה 80-20. יש פה מישהו או מישהי שרוב היום שלה או שלו חושב מחשבות שעושות רק כיף? ואני רוצה לשאול אתכם שאלה. דרך אגב, גם אצלי. אני יותר מודעת, אני יותר מנסה, אבל גם אצלי עדיין היחס בין המחשבות הכיפיות למחשבות שיותר מלחיצות, הוא לצערי עוד לא באיזון שאני הייתי רוצה. ותחשבו על זה רגע. איך זה יכול להיות? אנחנו היצורים היחידים, או אני אגיד הבעלי חיים היחידים, שיש לנו את האפשרות, את הבחירה, מה להכניס למחשבה, מה שנקרא למיינד שלנו, ומה לא. או במילים אחרות, אנחנו היחידים שיכולים להחליט על איזה מחשבות לשים פוקוס. ויותר מזה, כשמתחילים להבין איך העולם באמת פועל, מה החוקים? ויש חוקים, גם אם הם לא כתובים, ולצערי גם אם לא מלמדים אותנו את זה בבית ספר. יש חוקים של איך לייצר שפע, יש חוקים של איך לייצר מערכת יחסים בריאה, איתנו, עם אחרים. יש חוקים איך לייצר מה שנקרא גוף אטרקטיבי. לכל דבר יש חוקים, תקראו לזה גם אסטרטגיות. ואז אני אגיד לכם, איך זה יכול להיות הרי, שאם אנחנו מבינים שאחד החוקים הכי חשובים זה חוק המשיכה, אבל עוד לפניו זה חוק התדר, תקראו לזה, שזה אומר שאנחנו, הגוף שלנו, זה בסך הכל מסה של אנרגיה. כל דבר ביקום, בעולם, הוא אנרגיה. כולם מסכימים על זה היום. אז אם אנחנו מבינים את זה, ואם הדבר הזה הוא בסך הכל כלי, כלי בשביל שנגשים את מה שאנחנו רוצים להזמין לחיים שלנו, למגנט לחיים שלנו, מה שמנהל את הכלי הזה זה האופן שבו אנחנו חושבים. זאת אומרת, שאם אתם עכשיו תחשבו, בלי קשר, שימו לב, בלי קשר לתוצאות שיש לכם בחיים, כי אחד הדברים שאנשים הכי הרבה נופלים בהם, זה הם מסתכלים על התוצאות שיש להם בחיים, הם מסתכלים על חשבון הבנק, הם מסתכלים על מערכות היחסים שלהם, וזה מה שמכתיב להם את החשיבה. אבל אם אתם שנייה תגידו, התוצאות שיש לי היום לא קשורות בכלל למה שיכול להיות לי ולחשיבה שלי. אז אתם רגע תבינו שאם כרגע אתם תחשבו מחשבות שגורמות לכם לתדר נעים בגוף, זה מה שאתם תזמינו. זה מה שאתם תייצרו עוד ממנו. ואם אתם חושבים מחשבות של דאגה, של פחד, של טרדה, אתם מזמינים עוד מזה. תחשבו על החיים האלה כמזנון, שאתם יכולים פשוט להזמין. כל מה שאתם אמורים לעשות, זה לזכור שהתדר של הגוף הפיזי שלכם, הוא מה שממגנט, מושך דברים לחיים שלכם. אבל בשביל להפעיל את הדבר הזה, בוא נגיד הבטריה, אותו דבר שאנחנו מתאינים את האייפון, את הפלאפון שלנו, קשור ישירות לדרך, לאופן שבו אנחנו חושבים. אז לפחות היום, אחרי שאתם רואים את הסרטון הזה, שנייה רגע תעצרו ותהיו בערנות איזה מחשבה אתם חושבים. ותכניסו ביום הזה, לפחות היום, מחשבה אחת לפחות, שאם אתם תחשבו אותה שוב ושוב ושוב, כמו לדוגמה, איך אני, כשאני נמצאת בזוגיות שאני חולמת עליה? מה אני מרגישה? איך זה נראה כשהבן זוג שלי אומר לי בדיוק את הדברים שנעים לי לשמוע? איך אני מסתכלת עליו ואומרת לו תודה עליך? או כל דבר אחר שתרצו. איך אתם, כשיש לכם פתאום כסף, מה יקרה כשפתאום מגיע לכם כסף לא צפוי? תחשבו על זה, תראו תמונה.
כי כל הזמן כשאנחנו חושבים, אנחנו מייצרים תמונות בדמיון שלנו שאוטומטית משפיעות על התדר של הגוף שלנו. ואותו תדר זה מה שמייצר את התוצאות שלכם. אז יאללה, בהצלחה.